יוקר מחיה נוגע בחיים האישיים שלנו, של כולנו. אנחנו סופרים את הכסף טוב טוב. וגם בסבונאות, בהכנת הסבונים, אנחנו עושים חשבון פעמיים, מה לקחת, מה להכין, מה לעשות. בסרטון של היום נכין סבון בעלות של פחות מ3 שקלים ל100 גרם. אשתף אתכם במתכון, בחישובים ובתהליך. אז אני מתחילה את הטיול שלי בסופרים. אני לא רוצה להוציא אקסטרה מאני על משלוחים. הנה מצאתי בחנות טבע שמן קוקוס במחיר סביר. בחנות אוריינטלית מצאתי שמן דקל 22 שקל קילו, מושלם, לוקחת. אני לוקחת גם שמן זית שבמבצע וגם שמן חמניות, לא צלמתי את זה, מצטערת. אני מתחילה בהכנה של תבניות. יש לי כאלה קרטונים של מיץ. אמרנו שאנחנו עושים סבון בזול היום, אז אני אשתמש בתבניות שכבר יש לי וצריך לנקות אותם טוב טוב, כמובן אפילו אחרי שטיפה נשאר בפנים מין ג'יפה. וקרטוני חלב או מיץ מתאימים פה נפלא, יש להם ציפוי של פלסטיק ממש דק מבפנים וזה מונע מהנוזלים לצאת החוצה, זה בדיוק מה שאנחנו צריכים. בפנים באזור של מכסה יש מין טבעת עם שיניים כזאת, כנראה שפותחת את הקרטון בזמן השימוש, בתחילת השימוש, אז אני מוציאה אותו, גם כן לא מפספסת. אותו דבר אני עושה עם התבנית השנייה, עם הקרטון השני, מוציאה את הפלסטיק עם שיניים, הנה הוא גם כן, וסוגרת את המכסים. אני אוהבת את הצורה של הקרטונים האלה, למקרה שאקסטרה סבון, הנה יש לי כזאת תבנית נוספת. אוקיי, אז יש לי פה פתחים, אני סוגרת אותם עם חתיכה של קרטון ועם סקוץ'. אני לא רוצה שסבון ייכנס לשם, יהיה לי לא נוח לחלוץ אותו אחר כך, וגם מתבזבז לי סבון בפתחים האלה של מכסים. יפה. אוקיי, אלו השמנים שלי, שמן קוקוס, שמן דקל, חמניות ושמן זית. כמובן שאני צריכה משקל, והכל הולך אצלנו לפי משקלים. אני מתחילה משמן קוקוס, הוא חצי נוזלי כזה, שמן קוקוס אורגני, כפי שקרה, מושלם, ואני שוקלת ממנו 450 גרם, יותר קל כמובן לעבוד איתו בקיץ, הוא קצת נוזלי. עכשיו שמן דקל, הוא נחשב לשמן גם כן קשה, הפתיחה שלו כזאת של פעם, צריך להיזהר כמובן לא להיחתך ולהיות זהירים בקטע של פתיחה. יש לו צבע ממש יפה כזה, צהוב שמח, ואני לוקחת ממנו גם כן 450 גרם. מה שנוח, יש פה מכסה, אפשר לשמור את זה לאחר כך. במיקרו אני ממיסה את השמנים הקשים, אני בודקת שאין לי שם גושים של שמנים שלא נמסו, ומשלימה לשם שמנים בטמפרטורת החדר, שמנים נוזליים, שמן חמניות ושמן זית 350 גרם מכל אחת, מושלם. לפאזה המימית, לסבון שלי אני לוקחת חליטה ומיץ אבטיח. אני אוהבת חליטות, להשתמש בהם, זה חליטת מרווה, יש לי שיח מרווה בגינה, ומיץ אבטיח, מאיזשהו אבטיח בקיץ שנשאר, אני שומרת אותו קפוא, מצוין. עכשיו הגיע הזמן לשים אמצעי הגנה, כי אני מתחילה לעבוד עם סודה קאוסטית, וזה דבר מסוכן. סודה קאוסטית חומר מאוד פעיל, בעל pH 14, קיצוני, במגע של חומרים אורגניים וגם לא אורגניים, עושה תגובה כימית מסוכנת, לכן המגע בסודה קאוסטית ובסבון עד שהוא מסיים את הספוניפיקציה, צריכה להיות עם כפפות. ככה לפאזה המימית, שהיא דרך אגב חינמית, כי זה מיץ שכבר היה לי, אבטיח שהיה אמור להיזרק, וזו חליטה שכבר הייתה לי, איזשהו תה ששתינו ונשאר, אז חסכנו כאן, ואפשר לראות שהכל נמס, ואני בודקת את הטמפרטורה של נוזל ושל השמנים חמימה, לא חמה, זאת אומרת זה סביב איזשהם 38 מעלות. עכשיו אני מוסיפה את הסודה קאוסטית, את הנוזל של סודה קאוסטית,
לתוך השמנים. אני לוקחת בלנדר, ועם הבלנדר אני מגיעה לרמה של אמולסיה. אפשר לראות שברגע שכבר לא רואים את השמן, ולא לעבוד כמובן יותר מדי עם הבלנדר, אפשר כבר לחלק את הסבון לשני חלקים, כי אני מתכנת לעשות הרי שני סבונים. אני בזמן העברה של הסבון לכלי השני, אני רואה שזה כלי לא כזה נוח למזיגה, נשפך ממנו הרבה, מחלקת בערך לחצי את הסבון, את הבלילה של סבון, ולחצי אחד אני מוסיפה קפה שחור, בערך כפית, זה קפה שחור שכבר יש לי, ואני מחלקת את הבלילה הזאת לחצי, ובחצי השני אני מוסיפה טיפה של אבקת קקאו, שגם כבר יש לי, לא יודע אפילו איך לחשב את זה, זה כמויות ממש קטנות, זה רבע כפית, ואני מערבבת את האבקה הזאת ככה טוב טוב, טוב לעבוד עם סבון במצב צבירה כזה נוזלי, כי יש לך זמן להוסיף תוספות ולערבב בנחת, אותם אפילו עם הבלנדר טיפה, אז אוקיי, אחרי שאני בודקת שהכל תערבב טוב ואין גושים והכל נראה בסדר, אני לוקחת את התבנית הראשונה שלי ומתחילה למזוג את הבלילה של סבון קפה שלי. אוקיי, אני עוברת כמה פסים לצד אחד, כמה פסים של צבע שני מצד לצד, ככה במרכז של התבנית, אני שופכת את הסבון עד שאני רואה שהתבנית מתמלאת והיא מלאה, ואז אני מעבירה את האקסטרה של סבון לתבנית הזאת של סבון מסאז' נקרא לזה ככה, ויש לי שתי חתיכות ליפה, את החתיכות האלה אני גם מניחה בתוך הסבון, בשביל להשלים את המראה של סבון מסאז'. את החצי השני של הבלילה, אני מעבירה כבר לכלי שהוא יותר נוח למזיגה, הלבן הזה לא נוח כל כך, מוסיפה שיבולת שועל, שיבולת שועל תכונה כזאת, מחלקת את הבלילה גם כאן לשתיים, ומוסיפה כזה חצי כפית של קורקום, עכשיו אפשר לראות שמיץ אבטיח נותן גוון ורדרד כזה לסבון, אז עכשיו עם הקורקום לא כל כך רואים את ההבדל, אני מקווה שאנחנו נוכל לראות את ההבדל כשסבון יסיים את הספוניפיקציה, ובאותו פרינציפ אני מוזגת כמה פעמים כמה פסים מצבע אחד, כמה פסים מצבע שני, עד שאני רואה שהתבנית מלאה, ומשלימה את התבנית של סבון מסאז' נקרא לזה ככה, מוזגת רנדומלית את השאריות של הסבון הצבעוני, ומניחה חתיכת ליפה. טוב, כמובן שצריך לקשט את החלק העליון של הסבון, את הטופ שלו, בסבון עם שיבולת שועל וקורקום אני שמה שיבולת שועל גסה, אבק כזאת, אני קצת כן מועכת את הפתיתים האלה כפית שהם יכנסו לתוך הסבון, ובסבון קפה אני מפזרת קפה תחום, שיהיה משהו כזה מעניין מלמעלה של סבון, אי אפשר בלי, אי אפשר. אז ככה הסבונים שלי נראים אחרי שאני סיימתי למזוג אותם ולקשט אותם, ואני משאירה אותם ל-36 שעות בצד. אחרי 36 שעות, למה 36? כי אני הייתי עסוקה ולא הספקתי להוציא את הסבונים מהתבניות, אז עברו 36 שעות, ואני פשוט קוראת את הקרטונים האלה, ואפשר לראות שבחלק התחתון של הקרטון ובחלק העליון, הסבונים לא חלקים, כן? אז יש כאלה פגמים, אוקיי, טוב לראות את זה, כי אני צריך לקחת את זה בחשבון כשאני אחתוך את הסבונים, כן, אני רוצה שהסבונים יהיו מושלמים. עכשיו הקטע של התבנית הזאת עם הרגליים האלה, שהרגליים הרבה פעמים נשברות כשמוצאים את הסבון, אז כמו שאתם רואים אני קודם משחררת את הצדדים, ואז אני דוחפת מכיוון הרגליים את הסבון, ותראו הסבונים עפים קופצים החוצה, הרגליים לא נשברות וזה דווקא בסדר גמור. ועכשיו אני מורידה סלייסים דקים של הדפנות של הקצוות של הסבון, איפה שהסבון היה לא מושלם, הנה עכשיו זה נראה טוב, תראו איזה הבדל של צבעים של שני סבונים, הרי זה אותו מתכון, והסבון השחור עם קפה כאילו הוא נראה הרבה יותר כהה מהסבון השני,
עכשיו אני בודקת מה האורך של הסבונים שהתקבלו, יוצא לי בדיוק 8 אינץ', זאת אומרת שאני צריכה לכוון את הכלי חיתוך שלי, שלינק לכלי חיתוך הזה מתחת לסרטון, לאינץ', וככה אני מכוונת אותו ומתחילה לחתוך את הסבונים. ותראו, אפשר לראות בפנים את הקטע עם אבקת קקאו, הכהה יותר, והסבון למעשה הוא בצבע אדום בורדו כזה, וזה מגניב. הצבע הזה כנראה ייעלם, אבל בכל זאת זה יפה. והסבונים עם שיבולת שועל וקורקום, גם אפשר לראות שם הבדל של הצבעים בסבונים האלה, ואני מאמינה שברגע שסבון יתקדם בהבשלה, יהיה אפשר לראות יותר את ההבדל בצבעים בין הסבון עם קורקום ובלי. יהיה איזה סבונים יפים. עכשיו אני רוצה לבדוק מה המשקל של הסבונים. 128 גרם סבון ומרגליים, וואו, אחד ואיזה דיוק. עכשיו הסבונים שאני חתכתי 118 גרם, בוא אתה גם 118 גרם, רגע שלישי 118 גרם, וואו, מדהים. אוקיי, אז עכשיו בואו נעבור לחישוב של המתכון. זה המתכון, אתם רואים 28% מים, 6.5% סופר פאט, המשקלים של השמנים שלי אני הכנסתי אותם כמשקלים ולא כאחוזים, שיהיה לי נוח לעבוד איתם. סך הכל הסבון נראה טוב והמתכון נראה מושלם, ועכשיו אנחנו נעבור לקטע של חישוב. אז עכשיו אני למעשה מחשבת את העלות של הגרמים של שמנים שיש לי במתכון. חשוב לשים לב ששמן קוקוס, שמן זית ושמן חמניות הם נרכשו בליטרים, וליטר זה 900 גרם, אז ערך משולש נותן לי שסך הכל שמנים 47.5 שקלים. עכשיו אנחנו נעבור לפאזה מימית שהיא הייתה בחינם, וסודה קאוסטית עוד 4.5 שקלים. אז סך הכל יצא לי 52 שקלים לכל הסבונים. כל מי שהגיע עד עכשיו איתי שם לייק על כל מה שאני עשיתי, באמת מגיע לי, בראבו. עכשיו אנחנו מחשבים את העלות של 100 גרם של סבון ואת העלות של סבונים של 118 ו-128 גרם. יצא 2.67 ו-2.90 לסבון, שהוא יותר מ-100 גרם, אז זה באמת מחיר נפלא. עכשיו אם אנחנו מחליטים להוסיף ריח, למשל אני מוכרת תמציות ריח ב-40 שקלים ל-50 מיליליטר, זה נותן תוספת של 2 שקלים לסבון, כלומר תוספת ריח מייקרת כמעט פי 2 את עלות הסבון לבחירתכם. מניסיון שלי אנשים מעדיפים סבון עם ריח. כמה תמונות של סבונים עם קורקום ושיבולת שועל ועם קפה, והם נראים טוב, הם איכותיים ברמה מקסימה ביותר, הם ממש טובים, בריאים ונחמדים. לא לשכוח לתת לייק, לכתוב לי הודעת עידוד בתגובות, וניפגש בסרטונים הבאים. ביי בינתיים.